והפעם אין לנו שני נעלמים, כי את v אנחנו יודעים, v הוא 3, אז אפשר להציב פה v בריבוע, ואז למצוא את הנעלם הזה שזה wv, כלומר wv הוא מינוס 9. עכשיו, איך ידעתי לעשות את המשוואה הזאת? זה כפול זה שווה 0. איך הגעתי לזה? התשובה היא שלא תמיד נדע איזו משוואה לעשות, לפעמים צריך קצת ניסוי ותהייה. לפעמים אנחנו נעשה שזה מונח לזה, ולפעמים שזה מונח לזה, אנחנו צריכים לשחק עם זה. אבל בגדול, המשוואות שלנו יבואו משני מקורות בדרך כלל. או שנגיד שווקטור מונח לוקטור אחר, ולכן המכפלה הסקלרית שלהם 0, או שנשווה אורכים של וקטורים, נגיד האורך הזה שווה לאורך הזה, ואנחנו יודעים חשב האורך של וקטור, עושים מכפלה סקלרית שלו בעצמו. אז תזכרו את זה, המשוואות, בשאלות שצריך ליצור משוואות עם הנעלמים שלנו, עם השחקנים האלו, המשוואות יבואו או מזה ששני וקטורים מאונחים זה לזה, או מזה שאורכם של שני וקטורים שווה זה לזה. לפעמים הם גם יבואו מחישוב קוסינוס של זווית, אבל זה קצת יותר נדיר. בכל מקרה, מצאנו את WV, ועכשיו אם אני אקח את ה-WV שלי שהוא מינוס 9, ואני אציב פה, אני אמצא את W בריבוע, הוא יצא 18. אז האורך של W הוא שורש 18, וכבר מצאנו עוד שחקן. אותו גם מצאנו, אמרנו, הוא מינוס 9, אז רק חסר לנו האורך של U. עכשיו נעשה את מה ש... ניצור עוד משוואה. נשווה לדוגמת האורכים האלו. או... במקרה הזה אפשר גם פשוט לחשב את האורך הזה ואז להגיד שהוא שווה לזה, אבל אני אעשה... אני אשווה את האורכים כדי שנראה את זה. אז הוקטור AB אנחנו יודעים שהוא 2V ועוד 2W. אורך של וקטור זה המכפלה הסקלרית שלו בעצמו. ואז שמים שורש על הכל. אבל בגלל שהאורכים שווים, אני גם יכול להשוות את ריבועי האורכים. כלומר, מכפלה הסקלרית שלו בעצמו שווה למכפלה הסקלרית שלו בעצמו. אם נפתח פה סוגריים, זה 4V בריבוע ועוד 8VW ועוד 4W בריבוע, וזה אמור להיות שווה לאורך הזה בריבוע. ואנחנו יודעים את V בריבוע הוא 9, אנחנו יודעים את VW הוא מינוס 9, ואנחנו יודעים את W בריבוע הוא 18. אז אם נציב פה מספרים, זה וזה יתבטלו, זה יצא 36, כלומר U בריבוע זה 36, ולכן האורך של U הוא 6. עכשיו, בדוגמה הזאת לא הייתי חייב להשוות אורחים, כי במקרה ידעתי את כל האיברים באגף שמאל, אז יכולתי לחשב את AB בנפרד, ואז להגיד שהוא שווה לאורך של U. אבל רציתי שתראו איך זה קורה כשמשווים אורחים. נגיד, אם הייתי יודע את U ולא את VW, הייתי יכול מהמשוואה הזאת למצוא את VW על ידי השוואת אורחים. אז זה נותן לנו בעצם את האורחים האלו. יש לנו את כל השחקנים עכשיו, ואפשר למצוא את ה... את נפח הפירמידה. נפח הפירמידה זה שטח הבסיס, ואנחנו יודעים את שטח הבסיס, זה 6 כפול 6, וכפול הגובה חלקי 3. הגובה זה האורך של V, שגם אותו אנחנו יודעים, אז נפח הפירמידה הוא 6 כפול 6 כפול 3 חלקי 3, אז זה 36. בית 4. לחשב את הזווית בין SBC לבין הבסיס. אז איך מוצאים זווית בין מישור למישור נוסף? אנחנו הולכים לישר החיתוך שלהם ומורידים להם ענך בשני המישורים, ענך לישר החיתוך בשני המישורים. אז קל לראות ש-SE מונח פה ו-NE מונח פה, ולכן הזווית הנכונה זו הזווית ביניהם. איך מחשבים זווית בווקטורים? אנחנו אומרים שקוסינוס הזווית, אנחנו כאילו עובדים עם הנוסחה הזאת, קוסינוס הזווית שווה למכפלה הסקלרית בין הוקטורים חלקי מכפלת האורכים שלהם. זו הנוסחה. עכשיו, אם אני רוצה את הזווית החדה, אני יכול לשים ערך מוחלט על המונה. אבל כי אם המונה יצא שלילי, זה ייתן את הזווית הקרה. פה בכל מקרה תהיה חדה, זה לא משנה. עכשיו,
מה שאני צריך לעשות, אם אני רוצה את הזווית המדויקת SEN, אני צריך לקחת את שני הוקטורים האלו כך שהם נכנסים לנקודה, או את שניהם כך שהם יוצאים. אם אני אקח אחד נכנס ואחד יוצא, זה ייתן לי את הזווית הצמודה, הזווית ה... אוקיי, אז SE אנחנו יודעים אותו הוא W, NE אנחנו יודעים אותו הוא V ועוד W. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להגיד שקוסינוס אלפא שווה W, מכפלה סקלרית שלו איתו, זה המונה שלנו, מכפלות סקלריות, חלקי האורכים. עכשיו, אורך בדרך כלל אנחנו עושים מכפלה סקלרית של הוקטור בעצמו, עם שורש מעל, פותחים סוגריים ומציבים את השחקנים, אבל בדוגמה הזאת אנחנו כבר יודעים את האורכים. W האורך שלו הוא שורש 18, ו-NE האורך שלו הוא חצי מזה, האורך הזה הוא 6, אז זה 3, כי אין, זה חצי מזה כי הוא קטע אמצעים הרי, אז זה פשוט 3. עכשיו נפתח פה סוגריים, אי אפשר להציב שחקנים לפני שפתחנו סוגריים, אז מה שיצא לנו זה קוס אלפא שווה WV ועוד W בריבוע חלקי שורש 18 כפול 3, וזה מינוס 9 מציבים עכשיו, זה VW, W בריבוע מציבים 18, לא שורש 18 כי זה בריבוע, אז המונה יצא 9 חלקי זה, ואם עושים שיפט קוסינוס מקבלים שהזווית היא 45 מעלות. אז יש לנו את זה. עכשיו עוברים פתאום לוקטורים אלגברי, הם רוצים שהראשית תהיה פה, אז פה אני רושם 0, 0, 0, ואז ברגע שיש, והם רוצים שזה יהיה ציר ה-X החיובי וזה ציר ה-Y החיובי. ציר ה-Z כמובן מונח למישור הזה, ואני אקבע אותו כלפי מעלה בכיוון S כאילו, לכאן. עכשיו, בגלל שאנחנו יודעים את האורכים, אנחנו גם יודעים את הנקודות. לדוגמה, האורך הזה הוא 6, אז הנקודה A היא 6, 0, 0. האורך הזה הוא גם 6, ה-C שהיא על ציר ה-Y היא 0, 6, 0. באותו אופן אנחנו יודעים גם את B, כי כאילו הלכנו פה 6 צעדים ואז בציר ה-Y 6 צעדים, אז B היא 6, 6, 0. אנחנו גם יודעים את N אם בא לנו, כי N היא האמצע קטע פה, אז האמצע בין X בין 0 ל-6 זה 3, זה פשוט סכום ה-X עם חלקי 2, פה גם 3, פה 0, אז זאת נקודה N. S אנחנו יודעים שעלינו 3 צעדים למעלה, כי V האורך שלו 3, אז S היא פשוט 3, 3, 3, ואז יש לנו את שלושת הנקודות SBC, שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים כדי למצוא את המישור. עכשיו, איך מוצאים את משוואת המישור? זה מה שביקשו בג'1. אנחנו צריכים שני וקטורי כיוון ונקודה. אז וקטורי כיוון, אני פשוט אעשה לפי הפרשי נקודות. אני אעשה את וקטור CB. אז CB, אמרנו, זה שיעורי B פחות שיעורי C, אז זה 6 פחות 0, 6 פחות 6, 0 פחות 0, יצא לנו שהווקטור הוא 6, 0, 0. עכשיו נעשה את SC, אז זה 3, את CS אני אעשה, 3 פחות 0, 3 פחות 6, 3 פחות 0, אז הווקטור יצא 3, מינוס 3, 3. עכשיו, בגלל שאלו הם וקטורי כיוון, מותר לצמצם אותם. אני לא חייב לעבוד איתם, אני יכול לצמצם אותם, אני אצמצם אותו פי 6, אז זה 1, 0, 0, ואותו פי 3, אז זה 1, מינוס 1, 1. עכשיו, צריך גם נקודה פותחת בשביל המישור, אז אני פשוט אשתמש בנקודה הזאת, היא תהיה הנקודה שלי, ואני יכול לומר שה... הצגה פרמטרית של המישור עכשיו היא 0, 6, 0 ועוד T של הוקטור כיוון הזה ועוד K נגיד של הוקטור כיוון הזה.
שימו לב שנקודה פותחת אסור לצמצם, אבל וקטור כיוון מותר לצמצם. זה כנ"ל בהצגה פרמטרית של ישר. וקטור כיוון מותר לצמצם או להרחיב מה שרוצים, כלומר רק לכפול אותו באיזשהו מספר, אבל נקודה פותחת אסור. אוקיי, איך מזה אני מוצא משוואת מישור, לא הצגה פרמטרית? כאן יש לי הצגה פרמטרית פשוט. אני אומר שהנורמל המישור הוא ABC, ולכן המכפלה הסקלרית שלו עם הוקטור כיוון הזה היא 0. זו המשוואה הראשונה. המשוואה השנייה היא ש-ABC מונח לוקטור כיוון השני. 1-1-1. אם נפתח פה את הסוגריים, נקבל A שווה 0 פשוט. ופה נקבל A מינוס B פלוס C שווה 0. אבל אני כבר אציב את ה-A, אני מדלג קצת. אז מינוס B ועוד C שווה 0. עכשיו יש לנו את השלב של חופש בחירה. שימו לב שלגבי A אין לנו חופש בחירה. A שווה 0, אין לי דרך להיפטר מזה. אבל אני יכול לבחור לגבי ה-C או ה-B. אז נגיד C הוא 1, ואז B הוא 1. אם נציב את C ונבודד את B, B הוא 1 ו-A הוא 0. כלומר, וקטור הכיוון שלנו הוא מהצורה 0, 1, 1. ולכן המישור שלנו הוא מהצורה 0x, אז x הולך, y פלוס z פלוס d שווה 0. עכשיו איך מוצאים רק את הנקודה? מציבים. איך מוצאים את d? מציבים את הנקודה. אז זה 6 פלוס 0 פלוס d שווה 0, אז d שווה מינוס 6, ומשוואת המישור היא y פלוס z מינוס 6 שווה 0. אז זה נותן לנו את ג'1. ג'2, רוצים ששוב נחשב את אותה זווית שחישבנו קודם, הזווית בין המישורים, אבל הפעם בדרך אלגברית. אז איך עושים זווית בין מישורים בדרך אלגברית? התשובה היא שמשתמשים בדיוק באותה נוסחה, רק מציבים את הדברים האלו באופן אלגברי. אז מה שנעשה זה ככה. אנחנו צריכים לעבוד עם הנורמלים למישור, במקום, כאילו הוקטורים האלו יהיו הנורמלים למישור, ופה אני עושה את האורך של הנורמלים למישור. אז זה אומר שאני צריך גם את משוואת המישור של משוואת המישור של הבסיס, ABCD. עכשיו, אם נסתכל, אנחנו רואים שזה המישור XY. זה פשוט המישור הזה. אז אפשר לדעת בעל פה שהמשוואה שלו היא Z שווה 0. כלומר, המישור השני שלי הוא Z שווה 0. באופן כללי, מישור שמקביל ל-XY הוא יהיה Z שווה מספר. המישור שמתלכד עם XY הוא Z שווה 0. עכשיו אנחנו עושים קוסינוס 0, קוסינוס אלפא שווה, הנורמל פה הוא 1, 1, 0, הנורמל פה הוא 0, 0, 1. 0, 0, 1. שימו לב שזה מאוד הגיוני ש-0, 0, 1 הוא הנורמל למישור XY, כי הוקטור הזה, הכיוון שלו זה ציר Z. זה בדיוק המשמעות של להיות מונח לציר XY. למישור XY. עכשיו, האורכים של הוקטורים זה 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע ועוד 0 בריבוע. מכפלה סקלרית של הוקטור בעצמו עם שורש מעל. והוא זה 0 בריבוע ועוד 0 בריבוע ועוד 1 בריבוע. עכשיו פה נפתח סוגריים, 1 כפול 0, 1 כפול 0, 0. רגע, יש לנו פה טעות חישוב. משהו פה לא בסדר. כן, פה התבלבנתי. המישור הזה הוא 0, 0, הנורמל הזה הוא 0, 0, 1. 0, 1, 1. אוקיי, 0, 1, 1, ואז 0, 1, 0, 0, ואז 1. וזה יצא שורש 2, ואז שיפט קוסינוס ייתן לנו את אלפא, שהיא 45 מעלות. וזהו.